Galushim Ayikarim Shalom Alechem. Ayom Aerev. Yesh Yihye Vachad Shel Pesach. Pesach Shalom. Ani Mamnitz Lachem Shiurim Shel Yeshiva. Mipneshe. Aya li mazal. כשהייתי ילד קטן, היו לנו, לי ולהורים שלי, חברים יהודים שדיברו עברית, עוד מדברים עברית. אז למדתי מהר עברית מפני שהייתי ילד משכיל כמו היום. ההורים שלי היו להם תעודות של יהדות חופשנית, אז יכלתי להיכנס לישיבה, אז בעיר שלי אין ישיבה, אז אני ממליץ לכם ישיבה בצרפתית. כל מה שזכרתי מהלימודים שהיו בעברית, בארמית, ביידיש, בהולנדיה. אז חייבת לתרגם את כל השיעורים שעברתי בישיבה לצרפתית, אבל יש ספרים, יש לתת התורה, יש המון דרכים כדי להיזכר את כל מה שלמדתי בישיבה בעבר. אז אני מברך לכם פסח שלום, הערב בזמן במה תאכל להתחיל את הקידוש, תוכל למוצא את השיעורים בצרפתית של הישיבה, כדי להיזכר את התורה, כדי להיזכר את מה שהשם רוצה ממנו. אז דברים שעושים את היהדות. אז אני ממליץ לכם את הישיבה בצרפתית. אני מקווה שתוכל ללמוד דברים, ללמוד למוצא את האור, את האור רוחים שלכם. להיזכר את מה שהתורה, את מה שהאגדה. אז בסדר, יהיו המון דברים, חייבת לשאול את השאלות הטובות כדי להיות את החכם. אתם יודעים מה שזה בסך האגדה, הספר של האגדה. זאת מה שאני ממליץ. אני ממליץ עוד דברים. המשפחה היהודית, הזוג היהודי, כל מה שאני זוכר, קראתי ספרים, את התלמוד, קראתי את התלמוד, קראתי את התורה. אני ממליץ לכם כדי שתוכל להיות שמח להיזכר את הדברים של אדוני. אבל אני חושב שכל העונג שלי, וזאת החבילה שאני
ממליץ לכם בשביל החג של פסח. יש גם את התלמידים שלומדים ערבית. סרטים על הרמדאן בחודש של הרמדאן. אני חושב עליכם את כל היום שעברו, כל היום שיעבור, מפני שהרשת שלי כדי למוצא את השלום, והשלום בא מאלוהים, בא מהשם, בא מהשמיים. אז אני לא חושב שהאנשים בעולם, בכל העולם, לא רק היהודים והערבים, אבל בכל העולם, שהדת לא הבעיה. הדת לא הסיבה של המלחמה. אז אני ממליץ לכם כל מה שזכרתי מהישיבה. אני חושב שזה טוב יותר שאני עושה סרטים בשביל חג פסח. כבר עשיתי סרטים כדי חנוכה, עשיתי חנוכה, כדי שבארץ חנוכה חג ממש חשוב מאוד, זה כדי להיות מפורסם, מפני שאדוני, כשאתה עושה חנוכה עם החנוכיה שלך, תמיד יש אנשים שרוצים לדעת למה אתה עושה את זה, וששואלים שאלות כדי לדעת למה אתה עושה חנוכיה בחג של חנוכה. אותו דבר בשביל חג של פסח, בסדר יהיו המון דברים על הסדר. חייבת לשאול את השאלות הטובות כדי להיות החכם. אז אני חושב שאתם יכולים להיות את החכם של הספר של ההגדה. אז זאת החבילה שאני נשאר לך בשם של ישוע המשיח. אמן.